קדימה. סוף סוף סוף, יון יון יון, אם תוכל לספור מיליון. יופי. מה עוד אנחנו שרים? טוב, איך עושים? ברוך שמחה רבה, אלוהינו העולם, מלך העולם, שבת שבת שלום. שיר של פסח, יאללה. שמחה רבה, והגיע פסח בא, שמחה רבה, והגיע פסח בא, מלאו כתפי באגוזים, שמחה רבה, והגיע פסח בא, שמחה רבה, והגיע פסח בא. יפה. איך גדולה בחוף גדולה אמי תביא לאליהו הנביא, שמחה רבה, והגיע פסח, שמחה רבה, והגיע